ירושלים, עיר שעבר פיצוץ, הולך במדרחוב, מרגיש כמו קיבוץ, גלויות, אלף תרבויות, לכל אחד יש אח, ערבים, חרדים, וכולם פה קולטים את אלוהים. אחרי תל ירושלים נחה מהר, מיום ליום תל אביב נצתה יותר. חברים עזבו, התקרבו לבוא לשמיים. משעמם, אין ים. מה המחשבות על עזיבה? 3 שנים לקח לי לקבל את ההחלטה. הורס את החפצים לתוך המזוודה, מהכפר לעיר בכיוון העיר תל אביב. אני מגיע, באתי להזיע, אתה היחידה, אני נשמע תל אביב. אני מגיע, באתי להזיע, אתה היחידה, אני נשמע. יצאתי לכיוון מישור החוף, איזה שוק, אני עומד לחטוף. ועכשיו כשאני בתל אביב סוף סוף תשתלב עם הענוף, הכל טרי וזה טוב. אוי, כמה יש עדיין, נשרפו לי העיניים אחרי 2 שסדום ועמורה, לא מזהה את עצמי במראה. המכיר מתערב, מתמזג, משחק עם כל הבעלים של הדיסקוטקים. עכשיו שאני מבין זה לא נותק, כמה רעש, כמה ביח, תן לי גשי, תן לי כל היום מתבזבז על שלום, השכירות, ההון, הלכות בשיגעון, ואז נפל האסימון. גן, עדן, היה לי בידיים. מה המחשבות על עזיבה? 3 שנים לקח לי לקבל את ההחלטה, הורס את החטאים לתוך המזוודה, מהעיר לכפר לכיוון ירושלים. חוזר אלייך, אל חומותייך, אתה היחידה, אני נשמע ירושלים. חוזר אלייך, אל חומותייך, אתה היחידה, אני נשמע. חזרתי לירושלים, פה החומוס טופ זה בדוק. תן לי רוגע, תן לי שקט, לא יזיק איזה פיוק. מתי פעם אחרונה שמתי איזה פתק בכותל? השקעתי באוכל, עשיתי חברים חדשים. העיר הזאת תחזיר לי את השליטה בחיים. נתערבב עם עצמי במקום לערבב מים. ננשום קצת אוויר הרים, צלול כיין. יאללה בית"ר, יאללה חיים בכפר, העיקר להיות מאושר. Get out of